אני שבתי אותה. אוקיי, כן, ראיתי אותך. אני פלתי אותך. הרגעת אותי, יש לי שתי HP. אולי אני אעשה ספאון. טוב, אתה מקבל מקום. אני לא יודע אם לעשות... אני לא יודע אם לעשות ספאון. זה ממש... ממש... התלבלות. אם אתה אומר, אם אתה עוד פעם אחת עושה, אתה מקבל מקום. אתה לא יודע איפה אני. איפה אתה? נו, אני עושה רקורד. מה זה רקורד? אני מצלם. ושולח את זה ליוטיוב. כאילו שיימינג? כן, שיימינג. שוחק, לא באמת, בוא כבר. שיימינג זה זכות, כן? יש לך זכות. איפה אני מודה את השומעים? אוקיי, אני לא. אני רואה אותך. אני רואה אותך.